לא כל לקוח הוא לקוח טוב, וזו גולת הכותרת של הסרטון הזה. משתי סיבות עיקריות. יש לקוחות שלא יתאימו לנו מבחינה תזרימית. זאת אומרת שאנחנו, קודם כל כבעלי עסק, וחשוב לומר את זה, אנחנו מחליטים מה תנאי התשלום שלנו מול עסקים שהם בינוניים קטנים. במקרים של חברות גדולות ועיריות, לרוב הכדור בידיים שלהם. לא כל לקוח מתאים לנו מבחינה תזרימית. יש לקוחות שיהיו מוכנים לשלם אך ורק שוטף 60, שוטף 90, ויכול להיות שלנו כעסק זה לא מתאים. אנחנו לא יכולים לספוג את המע"מ חודשיים ושלושה קדימה. אנחנו לא יכולים לעמוד בתנאי התשלום האלו. הם יכולים להקריס אותנו כלכלית, ולכן עדיף לא לקחת קודם כל מחיר. הסיבה השנייה בגינה לא כדאי לנו לקבל כל לקוח היא יותר מבחינה אישיותית, מבחינת חיבור. יש לקוחות שנקבל אלינו ומבחינת תנאי התשלום הכל תקין והכל בסדר, אבל משהו לא עובד, אין חיבור. זאת אומרת שהגיע לקוח, התחלנו לעבוד יחד, אנחנו מרגישים שאותו לקוח מתיש אותנו, מעמיס עלינו, הרבה מעבר למה שמצופה, למה שרצוי, למה שנהוג. לקוח שלא נעים לנו איתו, לקוח שלא סומך עלינו ב100% ולא נותן את כל אמונו בנו ולא לויאלי לנו. לקוחות כאלו אנחנו רוצים לשחרר באהבה ולפנות מקום ללקוח חדש, ללקוח שמתאים לנו גם מבחינה אישיותית, גם מבחינה תזרימית. לא לפחד לשחרר, הכל יגיע, ושיהיה לכם המון בהצלחה.